לעשות סדנת פודקאסט בסטודיו אגדות עם ג'וני הווארד סטאק. כי הוא יודע לשאול שאלות נכונות. כי הוא שובר מוסכמות. כי כיף במקום אינטימי. כי האזור מדליק. אז ממש ממש עכשיו סיימנו אותה. אני רוצה להתחייב מול המצלמה שעוד שבועיים, גג, אני שולחת לך את הפודקאסט הראשון שלי. נתת לי כל כך הרבה כיוונים לאיך לעשות את זה נכון, אז אני מה זה, אני יוצאת מפה עכשיו שאני מה זה בטוחה בעצמי. קודם כל, המקום סופר נעים. הסטודיו כיפי, חם, מזמין, יש פה מקום לשבת, לדבר, לראות אחרים. יונתן פה באמת פרס לנו מעבר לסוגים של פודקאסטים, גם ממש ממש דוגמאות ולינקים של דברים ספציפיים, מלא כיוונים, מלא ידע. הגעתי לסדנה בלי לדעת בכלל מה זה פודקאסט, וג'וני ממש השאיר אותנו ולימד אותנו ממש מההתחלה איך בונים פודקאסט, איך להעביר מסר, תוכן, איך בעצם ליצור את הקובץ, איך לערוך אותו, איך להעלות את זה, איך לקדם את התנועה בשביל ליצור יותר קהל ולהגיע לחשיפה עם כמה שיותר אנשים. מכל ההיבטים למדנו מלא היום. היה מעניין, ג'וני יש לו אחלה של שאלות, הוא יודע להכווין, הוא גם יודע לתת משוב שהוא טוב, שהוא חותך, ואז פתאום מיליון מחשבות אחרות מגיעות, והעזתי. כאילו, אני מפחדת ממלא דברים, והייתי מובכת, וכאילו חציתי מלא פחדים, ובאמת הרבה בזכות חיפה של גם האנשים פה, שזה ממש כיף שזה כזה אינטימי, ויש כאן אנשים שהם מעניינים ממש. היה לי כיף, תודה.